על מה אנחנו שמחים בפורים. אנחנו שמחים כי הייתה גזרה להרוג ולהשמיד את כל היהודים ביום אחד. ושללם לבוז. זה לא היטלר, שזה לקח הרבה שנים. ולכן, בסוף, חלק ניצלו. גם סטלין רצה להרוג את כל היהודים. הוא תכנן להעביר את כולם לסיביר ביום אחד. היו מוכנים רכבות, אוטובוסים, מסעיות, רכבים, הכל גויס. אמר, חציים ימותו בדרך, חציים ימותו בסיביר. בנס הוא מת יומיים לפני כן. זה היה תנית אסתר. אבל המן הרבה יותר מסוכן. הוא לא צריך מחנות השמדה. הוא לא צריך אס-אס. מי יהרוג את כל היהודים? הגויים. כל אחד יהרוג את השכן שלו. ותמורת השירות הזה, שללם לבוז. רעיון גאוני ברשות. יצא הגזרה של המלך. מתי יצא הגזרה? בפסח. מתי זה יהיה? בפורים. אחרי 11 חודש. 11 חודש, יש לגויים זמן להתכונן, לחלק ביניהם, מי יהרוג את מי, כדי לא לריב, ויהרגו את כולם. הרי הגויים הם אנטישמים, או חלק אנטישמים. ועם שללם לבוז, זה מעולה. זה היה התוכנית שלו. ובסוף, התוכנית לא התבטלה. כי הוא אמר, אחשוורוש, ככה זה החוק. מה שחתום בטבעת המלך, אי אפשר לשנות. אבל אני יכול לתת הוראה שאם היהודים רוצים הם יכולים להתגונן. קודם אסור היה להם להתגונן, עכשיו מותר להתגונן. תודה רבה. אבל יהודים הם מיעוט, איך להתגוננו? נוסף לכך, אנחנו לא יודעים להילחם. אין לנו, לא יודע, כדי להילחם צריך לדעת, צריך מסורת, צבאית, אין לנו. נוסף לכך, אנחנו פחדנים. הפחד זה קללת הגלות. הקדוש ברוך הוא רצה, הוא ברחת מכל עלי נידף. הקיצור, מועטים, לא מאומנים, פחדנים. איך פותרים את הבעיה הזו? עכשיו בארצות הברית, לפני שנתיים נכנסו לבית כנסת, הרגו המון אנשים זוכים. שכחתי איפה, בית כנסת רפורמי נכנסו, הרגו המון אנשים, זוכרים. אז הקימו צבא
הגנה לאמריקה. ללמד את היהודים להתגונן. ככה אם מישהו ייכנס לבית הכנסת, יחסלו אותו. ראיתי סרט על זה, על צבא הגנה לאמריקה. אימון עם נשק, לקלוע למטרה, אקדח, נשק ארוך, לרוץ. המארגן את זה, מסתובב בכל אמריקה ומשכנע. ראיתי אנשים לומדים עם כיפה, נשים עם כיסו ראש, קופיה נוחית, אמריקאיה. משהו, צבא הגנה לאמריקה. טוב, באמריקה זה יותר קל, כי היהודים באמריקה הם לא מופחדים, הם אזרחים כמו כולם. הם לא מיעוט, כי זה לא שכל האמריקאים יעשו להם פוגרום, אלא טרוריסט מדי פעם. ומה שאתה אומר, הם לא יודעים להילחם. גם האמריקאים רובם לא יודעים, הרי אין שם צבא קבע. אבל בארצות הברית, זאת הארץ שיש הכי הרבה נשק. מאות מיליונים. מותר שם למכור נשק חופשי. אסור למכור לילד, אבל מבוגר יכול לתת את הנשק שלו לילד. זה חוקי. לכן טכנית זה לא מסובך כמו אז. אבל אז מה יעשו? מועטים, פחדנים, לא מאומנים. טוב, מועטים, זה בעיה בלתי פתירה. אבל לפעמים מעטים מנצחים מרובים. אם יש להם מוטיבציה חזקה. למשל, יש בארץ 7 מיליון יהודים, מסביב 350 מיליון ערבים שרוצים להרוג אותנו, והם מפחדים. הרתעה. הרתעה זה יותר טוב ממלחמה. אנחנו לא אוהבים מלחמה. הרתעה. מפחדים. יש ביטול ב-60, הם מפחדים. מה עוד אמרנו? אנחנו לא רגילים להילחם. אז נתרגל, נלמד, נעשה חוג מכות, חוג סכין. עכשיו, אז לא יהיו אקדחים. הבעיה הראשית זה הפחד. יהודי חוץ לארץ תמיד פחדני. מה שיש עכשיו, צבא הגנה לאמריקה, זה יוצא דופן. פחדנים, מה אתה רוצה? פוגרומים, רציחות, פחדים. כשהוא רצה שאני אפחד. איך אפשר ללמד גבורה? בשביל זה, עונה מצד שני, לא לדאוג. למה לא לידו? נצח ישראל לא ישקר בלעדכם. עם ישראל לא יחלה. השם יבטיח. לא יחלה. כל העמים קלים. קלו, קלים או יחלו. עם ישראל ונשחל. עם היחל. איפה הפרסים של אחשוורוש? כבר לא קיימים. מה שעכשיו באיראן זה אחרים. יום אחד הייתי באיראן, נסעתי ברכבת, אני רואה בתחנה כתוב שושן. באנגלית, כן, כמובן, לא יודע לקרוא פרסית. הסתכלתי, חורבות, חורבות, חורבות. זהו.
שמעתם היום על פרסי שגר בשושן, חרב, עם גינת הביטן וכל הכל. נו, אז אם עם ישראל הוא נצחי, אז מה אתה דואג? זה סוד גדול. יש הבטחה אלוקית, אבל היא מתקיימת על ידינו, על ידי שליחים. השם אומר, ואני הולך, אדם הולך לשדה לקצור. למה? כתוב שאם יהיה כמצוות יהיה לי ריבול. וזרעת? לא. אם תזרע יהיה לך יבול. השם, אני השם רופאך. הלכת לרופא? לא. השם יציל אותי. זה מרדכי אמר לאסתר. לכי לדבר עם אחשוורוש. אם את לא הולכת, רב הרבצלה יבוא ליהודים ממקום אחר. אבל את ובית אביך תוביל. כלומר, מה שהקדוש ברוך הוא מבטיח, זה לא אומר שאנחנו יושבים בחיבוק ידיים. אלא להפך. כיוון שהוא הבטיח, צריך להתאמץ. טוב, אז איך פותרים את הבעיה הזאת? מיעוט, אין מה לעשות. להתאמן, אפשר להתאמן, אבל זה לא עוזר להתאמן. הבעיה זה הפחד. על זה היה שליח אלוקי, מרדכי. הוא לימד את עם ישראל גבורה. לא לפחד. איך הוא עשה את זה? כולם קוראים ומשתחווים להמן, והוא לא קורא ולא משתחווה. וזה מוציא אמן מן הכלים. ואז הוא כל כך מרוגז שהוא הולך לאחשוורוש. ואז אחשוורוש מוציא גזירה להרוג ולאבד את כל היהודים. הרי זה הפוך ממה שאתה אומר. לא בגלל הגזירה מרדכי היה גיבור. בגלל שהוא היה גיבור, אחשוורוש הוציא את הגזירה. כתוב במדרש, אנשים אמרו, מה עשית? סתם הרגזת אותו. עכשיו הוא הוציא גזירה. הוא חיפש סיטרות. מה? הרעים תמיד מחפשים תירוצים. זוכרים בגרמניה לילה בדולח. זה היה מתוכנן. אז יהודי אחד הרג איזה נספח גרמני בשגרירות בפריז. לא חסו לילה בדולח. תכננו, חיפשו לתירוץ. כשאין תירוץ, יוזמים. הגרמנים רצו לכבוש את אוסטריה. חיפשו תירוץ. אמרו, יש שגריר גרמניה באוסטריה, פון פאפן. נעשה כאילו האוסטרים יהרגו אותו. ואז נתעזבן, נבוא לקרב. אבל פון פאפן לא היה טיפש. הוא ידע שהם שונאים אותו ורוצים להיפטר ממנו. אז הוא עשה תרגיל והציל את עצמו. אם כן, מרדכי לא יכרוב ולא ישתחווה, הוא גיבור. אגב, הדבר שאנחנו פחדנים ומשתחווים, זה התחיל מיעקב אבינו, שהשתחווה לעשו. הוא צדק, ודאי הוא צדק. וכל בניו השתחוו. אמרו למרדכי, למה אתה לא משתחווה לעשו? מה, אתה יותר גדול מיעקב אבינו בניו? הוא אומר, הסבא שלי לא השתחווה. יודעים למה? מי זה היה סבא שלו? אביחי. מי? אביחי. לא, סבא, סבא, אביחי. בנימין. קיש. בנימין, בנימין. יעקב אבינו כולם השתחוו, אבל בנימין לא השתחווה. יודעים למה? עוד לא נולד. הוא לא השתחווה, ואני לא משתחווה.
הזה הפיח עוז וגבורה. זה לא מספיק לתת שיעור, שיעור על גבורה, קחו מרוות. הגבורה מתחלקת לשלושה סוגים, אלא הוא גיבור. אחר כך יש הסיפור של הלבוש והסוס. קח את הלבוש, קח את הסוס, ותשים מרדכי על הלבוש ועל הסוס. איזה ביזיון להמן, אי אפשר לתאר. כולל אשתו שחשבה שהוא על הסוס ומרדכי למטה, ושפחה מהחלון מים מלוכלכים על המן. הבת שלו, לא? מה? הבת שלו. אולי הבת. זה... תראה, תראה, תראה. יש גזירה להרוג ולאבד את כל היהודים. אז אולי יש לי רעיון בשביל מרדכי. תגיד למן, לא. אמנם המלך אמר, קח את הלבוש והסוס ותיקח אותי. לא, לא. אני אקח אותך, אני מוותר. אז הוא יתרקר ויוותר. לא, טעות. עם אנשים כאלה, שום דבר לא מועיל. אתה יכול להחניף כמה שאתה רוצה. זה המלאק. אלא, הוא עובר בכל העיר, על הלבוש, עם הלבוש והסוס. והמן מוביל אותו. אתם מבינים איזה עוז, איזה גבורה זה יכניס באומה הישראלית. אי אפשר לתאר. וככה, זה שתי דוגמאות. לא יחב יש תחווה, קח את הלבוש והסוס, וגם ההחלטה של אחשוורוש, מותר לכם להתגונן. והנה קרה הפלא. ונהפוך הוא, אשר ישלוטו היהודים הם המשונאים. ואנחנו חיסלנו אותם. כל אלה שהיו נגדנו. ואחרים פחדו, נכון? כי נפל פחד היהודים עליהם. והרבה מימי הארץ מתייהדים, אפילו התגיירו. כי נפל פחד היהודים. העיקר זה לא לפחד. כן. השמחה בפורים היא יותר על הניצחון של היהודים או יותר על המפלה של המן? לא, אני לא אכפת לנו מפלה של המן. העיקר זה שניצלנו. אבל זה לא הולך יחד. הרי המן אמר למרדכי, מה אתה שמח? בנפול לא יבחל תשמח. אבל זה יהודי. בבחירות הוא נפל, ושטויות, יהודים. אבל איתך ישמח. אם כן, זה מה שעשה מרדכי. אחרת לא היינו מצליחים. מה, אז מה? אבל אמרת נצר ישראל. היה בא מרדכי אחר. היה פתרון אחר. אבל זה מרדכי שעשה את זה. והוא לא פחד. זה המקרה היחיד בכל ההיסטוריה כולה שהעזנו להילחם בגלות נגד העם שאנחנו נמצאים. וחוץ לזה זה לא קרה. זה כמעט בלתי אפשרי לחלום על דבר כזה. אנחנו רגילים לקרוא את המגילה, אנחנו לא שמים לב לפלא העצום שיש בזה. כמובן, הייתה בעיה דומה ביציאת מצרים. נגיע לארץ ישראל, צריך להילחם. אנחנו פחדנים. איך אתה יודע שאנחנו פחדנים? יצא ממצרים, הגיע חיל פרעה, פחדנו.
למה פחדנו? בחמושים יצאו בני ישראל ממצרים. נחסל אותם. אומר רבי אברהם בן עזרא, פחד. זה פסיכולוגי. אז איך נלחם? תשובה. 40 שנה במדבר, בתנאים קשים, זה מחשל את הבן אדם, וגם דור חדש, שנולדו במדבר ולא היו עבדים. אז, לא לפחד. אבל, בכל זאת היה קשה. 300 שנה היה פה שלטון פלישתים ופחדנו מהם עד שאחד העיז להילחם נגד פלישתים. מי זה? שמשון. הראשון שהעיז. היו פה ושם, אבל הוא נכון משהו שמשון. חידון, הוא היה אשכנזי, ספרדי או אתיופי? אתיופי. נכון? רואים את הצבע? הוא היה משבט דן. היה אתיופי. אבל מי שלא אתיופי לא צריך להתאבד, זה בסדר. אחר כך היו גיבורים, שאול ודוד, בסוף ספר שמואל, גיבורי דוד. ומה שהם עשו, עדינו עצני, יום אחד הוא הרג לבד אויבים, יודעים כמה? 800 אנשים, לבד. אחר כך אומר, בפסוק, על, לא זוכר מי, אבישי. לא, זה לא אותה רמה. הוא רק הרג 300. זה לא אותה רמה. אחד מגיבורי דוד אחי, לא זוכר לי. 300. טוב, טוב. בניהו בן יהוידע. הוא טבל ביום השלג. הוא רצה לטבול. נכנס למקווה, שבר את הקרח, טבל מתחת הקרח. גם זה צריך להיות גיבור. זה גיבורי דוד. משהו, משהו. וגם דוד היה גיבור. יואב בן צרויה. אי אפשר היה לכבוש את ירושלים. סגורון גמורי. אמר יואב בן צרויה. רואים את העץ הזה? תסורקו חבל אל הצמרת. תמתחו, תמתחו, תמתחו. פתחו. הלאה. תעזבו את החבל. לתוך ירושלים רץ פתח את השער. זה גיבורים, זה. כן. אתה מבין, העץ היה מתוח. עזבו. יאו. לא, זה מישהו אחר. מבין? איך הוא לא שבר את הרגל? למד ליפול. כשלומדים ג'ודו, לומדים איך ליפול. לא צריך ללדים איך ליפול. חוזרים הביתה, פה שבור, פה שבור, פה שבור. פה כואב, פה כואב, פה כואב. אחר כך לומדים איך ליפול. גם חתול יודע ליפול. אתה זורק חתול, תמיד נופל הרגליים. טוב, זה לא הנושא שלנו, איך ליפול. אז זה גיבורים. יש עוד שאלה. עכשיו, בגלות, פחדנים. איך נקים מדינה? איך נלחם מלחמת השחרור? אמר ריבונו של עולם, היהודים יהיו חיילים בצבאות עמים אחרים. זהו. מלחמת העולם השנייה, היו מיליון יהודים חיילים בצבאות של בעלות הברית. וגם מלחמת העולם הראשונה. מלחמת העולם השנייה היו יהודים בצבא הכי קשוח, בצבא הרוסי.
גם היום הרוסים עולים לארץ, יהודים, הם שוחים. ראיתם אותם? סמרטוטים. פעם היה מלווה אחד, עולה מרוסיה, ליווה את הרב גרינוולד, התנפלו עליו 4-5 ערבים עם מקלות ברזל, מפליק אחד, מערך כולם מהקיר. הוא אומר לי אחד, קצין, מהאבטחה הרוסי, אני הייתי קצין ברוסיה. הוא אומר, צהר, צבא עדין, עדין. רווה, זה בשביל רחוק. בשביל קרוב, אני מנתק ראש מגוף. וגם אז, בצבא הרוסי, היו לוחמים אמיצים, עלו לארץ, פלמח, פלוגות המחץ. אז הקדוש ברוך הוא תכנן, שנהיה חיילים בצבאות שונים, נבוא לארץ, לא יהיה לנו פחד להילחם. וגם היהודים שיצאו ממחנות השמדה והגיעו לארץ, אחרי מחנה השמדה, כבר לא מפחדים מכלום. כלום, כלום לא יכול להיות גרוע יותר במחנה השמדה. אנשים אמיצים. עכשיו עם ישראל יושב בארץ, צבא אמיץ. אבל זה לא ככה בנס. זה כן בנס, אבל זה בנס דרך עבודתנו. אז ככה היה בזמן יהושע בן נון, ככה היה בזמננו, גם בשיבת ציון שנייה, מרד החשמונאים. לאט לאט, איך כתוב, גיבור, כהניך הקדושים, הם היו גיבורים. כתוב מסרת גיבורים יד חלשים. היינו חלשים, נעשינו גיבורים. זה הצליח יהודה מכבי. דוד ודאי הגיבור, הרג את גוליית. כל הגיבורים של דוד, הם היו תלמידי חכמים. חלק מהם היו ראשי סנהדרין. אותו בן אדם, הוא רב גדול, אותו בן אדם הוא לוחם אמיץ. הבנתם מה שנשאר לכם לעשות? עבודה כפולה, להיות תלמיד חכם גדול ולהיות מלא גבורה, לוחם אמיץ גדול. הרבה עבודה זה, אבל כדאי. איך עובדים על הגבורה? מה? איך עובדים על הגבורה? איזה גבורה? להיות לא פחדנים. בדרגה. יש לך קושי בחיים, אל תטריד, תתגבר. קשה לקום בבוקר, תתגבר. קשה לסחוב דבר כבד, תתגבר. קשה לספוג עלבונות, תתגבר. לאט לאט. אתה לא צריך ליזום קשיים, זה בלבד כל יום, מהבוקר לערב. זהו. כל פעם שאדם יש לו קושי, אתה מיישן, קשה להפסיק, תתגבר. אתה שותה אלכוהול, קשה להפסיק, תתגבר. אתה מסתכל שטויות בסמארטפון, קשה להפסיק, תתגבר. מה, כל הזמן אדם יש לו דברים. אתה מדבר לשון הרע, תתגבר. אל תדבר לשון הרע. מהבוקר עד הערב יש לאדם מלחמות. וכתוב בספר מסילת ישרים, עולם הזה מלחמה. אתה אוהב להסתכל בראי, ראי, ראי, איך אני יפה. תפסיק, תסתכל בראי, אוקיי? שטויות. לא, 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 יפה. תתגבר, ואתה יודע שזה שטויות. כן, זה שטויות, אבל זה נחמד. זה, אני יודע, יודע, יודע. אבל אתה רוצה ללמוד גבורה, או להישאר מפונק סמוט. כל יום מהבוקר עד הערב, אדם יש לו מלחמות וניסיונות.
בגמרא כתוב, אם אדם עבר עליו, לא יודע, כך וכך ימים, בלי ניסיונות, סימן שהקדוש ברוך הוא חושב שהוא סמרטוט גמורה. אז בשביל מה נשלוח? סתם, נחשב. אם כן, מרדכי, הוא היה השליח אלוקי, להחזיר לעם ישראל את הגבורה. גם הוא היה אדם גדול, היה בסנהדרין וכולו, אבל הוא לא פחד. לא יודע אם הייתה לו גבורה, מטפס על הערים, אבל גבורה נפשית. יש ארבע גבורות. גבורה פיזית, גבורה רגשית, גבורה שכלית, גבורה מוסרית. גבורה פיזית, דברים כבדים, קשים, לרוץ. גבורה נפשית, אם דבר לא מסתדר איך שאני רוצה, לא להיכנס לדיקי, לא להיכנס לדיקי. כל מה שלא מסתדר. גבורה שכלית, אל תאמין כל מה שמספרים לך. כל דבר, תביא הוכחות. תוכיח. איפה זה כתוב? אתה בטוח. וגבורה מוסרית, להתגבר על היצרה. זה הכי קשה. זה ארבע סוגי גבורות. וצריך כל הארבע. גבורה פיזית, גבורה רגשית, גבורה שכלית, גבורה מוסרית. וכל יום יש ניסיונות כאלה, כאלה. הבנתם מי היה מרדכי. היה עוד דברים, אבל בענייננו זה מה שהוא היה. לימד גבורה את עם ישראל. ובפורים אנחנו שמחים על הנס. יש אנשים הם שמחים כי שתו יין ומשתוללים ואומרים שטויות. מה זה קשור לפורים? כל יום אתה יכול לשתות יין ולומר שטויות ולסור. מה זה קשור לפורים? פורים זה השם יציל אותנו. מגזרה. אמרנו, יותר מחוקה מהיטלר. יותר מחוקה מסטלין. יותר מחוקה מהמצרים. עבודת פרך, כאשר יענו אותו, כן ירווה, כן יפרוץ. כל אחד יחוג את השכן היהודי שלו, ותמורת זה שללם לבוז, כל הרכוש שלו. זהו, גמרנו. לא צריך כלום, לא צריך לארגן שום דבר. זה גאוני, זה עמלקי, אמן הזה. עמלקי, גאוני. כן, יש שאלות? כן. אז למה כן צריך יין? למה? למה כן צריך צריך יין, בגלל ש... אדם יש לו זיכרון חלש. אם היום ניצלת ממוות, אתה שמח, מודה, מודה לשם. אבל אם זה קרה איתי הרבה זמן, אתה שוכח, אתה לא, כבר לא מתרגש. אז צריך אמצעי חיצוני. כמו שיש באוטו, מתנע. קצת יעני. אבל לא להיות שיקור ושטויות. קצת. מה זה קצת? כמה אתה שותה רגיל? אני שותה כל יום כוס. שתי כוס. אני שותה כל שבוע כוס. גם שתי כוס. אני שותה רבע כוס. חצי כוס. אני לא שותה כלום. שמינית כוס. לא יודע. יותר מהרגיל. אני אף פעם לא שותה יין. חוץ ממקרים מודדים, אני יודע מה עושה ברית מילה, לא עושה ברית מילה, מברך ברית מילה על היין, או פדיון הבן, וזה יין. שותה טיפה. תוך שנייה זה עולה לי לראש, וכל הראש מסובב. כי אני לא רגיל. אז לא יודע. ירבה מהרגלו. יותר ממה שהוא רגיל.
ומה אתה שותה? אני שותה כל יום 5 ליטר יין. 6. אבל כדאי לך להפסיק כל יום. כן. בקשר למה שהרב אומר עם הגמרא, שבן אדם שלא מביאים לו ניסיונות, אז הקדוש ברוך הוא חושב שהוא סמרטוט. למה בכל בוקר אנחנו מבקשים שלא יביא נגיד ניסיון? אנחנו מבקשים שהשם לא יביא. אבל כי מי אומר שנעמוד בניסיון? וזה בדיוק זה. אני חלש, אני ענב, אני לא יודע כמה אני חזק. מתפלל שלא יביא אותי לידי ניסיון, והוא לא מביא אותי לידי ניסיון. כי אני חלש. כתוב במדרש, הקדוש ברוך הוא מנסה את החזקים. למשל לבן אדם שמוכר כלי כלים. אז הוא אומר, הכלי הזה חזק. ניסיתי אותו עם פטיש 2 קילו, הוא החזיק. אבל מה הוא עושה עם כלים חזקים, כלי חלש? אין לו תועלת, הוא יישבר. אם הוא מחזיק פטיש 2 קילו, הוא יכול למכור אותו יותר. אז הקדוש ברוך הוא מנסה את האנשים החזקים, לא את החלשים. כן? אבל כתוב שמעמידים אדם וישראל שלא יכול לעמוד. נכון. זה בדיוק זה. ולכן אם ריבונו שלנו רואה אדם חלש... אנחנו עושים לבקש אדם לניסיון, אנחנו יכולים לעמוד בו. נכון. אני מתפלל שיהיה לי ניסיונות, כי אולי לא אעמוד בו. אני יכול לעמוד בו. אבל יכול, זה לא אומר בטוח. הקדוש שולח ניסיון שאדם יכול לעמוד. אבל יש לו בחירה חופשית. יעמוד או לא יעמוד. ואני מפחד שלא יעמוד. אבל יש לך בחירה חופשית. כן, אבל אדם חוטא לפעמים. אז אני מעדיף שיהיה לי ניסיון. פשוט. אל תדאג, ממילא יש כל כך הרבה ניסיונות כל הבוקר, כל היום. אדם צריך להתגבר. לאט, לאט. ולהתגבר, השם שולח ניסיון יותר חזק. להתגבר, יותר חזק, יותר חזק, יותר חזק. היום רביעי הבא לא יהיה שיעור. פורים. השיעור הזה שווה 2. עוד שאלות. אמרנו כל השאלות. טוב. מרדכי, חז"ל אומרים מור דרור. דרור זה חופש, חירות. הוא אדם כזה חירותי. טוב, עד כאן.